אם אתה לא מזדהה, אם אתה לא מזדהה, אתה אומר, עזוב, המשחק הזה לא מעניין אותי בכלל, סתם, מה הם עושים פה, לא. אם יש לך ציפיות, אתה יכול לא ליהנות או לסבול. אם אין לך ציפיות, אתה לא יכול לא לסבול. אתה רצית משהו להגיד, הבנת? יש משהו שאני כנראה לא מצליחה להבין. גם בעניין של הרעב וסובה, מי שלא רעב, לא יכול להיות שבע, אמרת. לא יכול ליהנות מהאכילה. לא, זה לא מה שהוא אמר. כן. אם אתה לא רעב בכלל, אתה לא יודע מה זה להיות שבע. אם ניקח את זה בקיצון, אם אתה לא יודע מה זה להיות רעב, אתה לא יכול להגיד אני שבע. אבל זה לא, אם אתה לא רעב, אתה ממילא שבע? לא, שאלה ביחס למי. אפשר להגיד, אם הוא לא שבע, אז הוא ממילא רעב. נכון. לא, אבל הוא גם לא רעב. ולא רעב. הוא לא רעב ולא שבע. ביחס לבן אדם עצמו, אם הוא לא היה יכול לחוות תחושה של רעב, הוא לא היה יכול לחוות תחושה של שובע. אם הוא לא היה יכול לחוות שאין לו, הוא לא היה יכול לשמוח מזה שיש לו. תראה, אבל זה... משהו במשוואה הזאת מבלבל לי, כי אתה אומר אם הוא לא יכול לחוות יתרון, רעב... הוא לא יכול לחוות יתרון, מה כל כך קשה? זה קונטרס. אבל זה מה שאמרת, אתה אומר... אם הוא לא יכול לחוות חיסרון, בן אדם שאין לו תאבון, לא יכול להיהנות, כן, מהמילוי של החיסרון, מהמילוי של החיסרון. אבל זה לא מילוי, ההפך של חיסרון, מה ההפך של מילוי? חיסרון מילוי. אבל התוספת היא לא ההפך. ההפך שלא יכול לחוות רעב, זה לא יכול לחוות שובע. ומה שאתה אומר, הוא לא יכול לחוות רעב, אז הוא לא יכול ליהנות מתחושת שובע. לא, זה נכון, תקשיבי, הוא לא יכול לחוות רעב, הוא לא יכול לחוות שובע. ומה החיסרון בזה? שהוא לא יכול ליהנות מהשובע. אני כאילו הלבשתי עוד משהו, אני לא יכול ליהנות מהרעב. אני כאילו אמרתי לו, בגלל שאתה רוצה ליהנות, אם לא תהיה רעב, לא תהיה שבע, ואם לא תהיה שבע, לא תוכל ליהנות מזה שאתה שבע. ועכשיו לכדורגל שנתת את הדוגמה. סתם את הדוגמה. אם אתה עיוור, לא אכפת לך איזה ערוץ יש בטלוויזיה, אתה לא יכול להתאכזב ולא יכול לשמוח. כן, אבל אתה יכול ליהנות. ממה? אני אחזור רק על הכדורגל. ומה להיות? איך להיות? אם אין לך רצון, איך תהנה? אם אתה לא מזהה עם אף קבוצה, אוקיי? זה עדיין לא אומר שאתה לא נהנה מהמשחק. אתה נהנה, תלמדי. רגע. אם אתה לא מזדהה עם אף קבוצה, אתה יכול ליהנות מהמשחק. אבל זה כי אתה מזדהה עם משהו אחר במשחק. אתה מזדהה עם צורת המשחק. מה, אני יכול לראות משחק, לא יודע אם משחק ונהנה, למה? בגלל האסטרטגיה, זאת אומרת שיש לך ציפייה, כי יש לך ציפייה. אם לא הייתה לך שום ציפייה מהמשחק, מבחינתך אם הם היו, לא משנה זה, אז אתה גם לא נהנה. אז מה שאתה אומר שהחווייתיות נובעת מהאחיזה כלשהי. כן, כמה ציפייה. החוויה המוגדרת. הבנת? אבל יש מקום שבו אתה מחוץ להגדרות, שזה בפני עצמו זה משהו. עכשיו בוא נמשיך איתך. אוקיי. אנחנו מתחילים מההתחלה עכשיו. אוקיי. עכשיו אתה יושב על כיסא? כן. כן. מה אתה רוצה? בדוק, מה אתה רוצה? אוקיי, מה אני רוצה? שאלה קשה. לא, רגע, בוא נשאל ככה. קודם אמרת משהו, נכון? אוקיי. בוא נבדוק אם הוא נכון או לא נכון, אוקיי? בוא נחזור צעד אחד אחורה. אוקיי. לקטע של להתאמץ. כל השאר זרקנו לפח כבר, נכון? כן. להקטין את עצמי, נכון? סגור, כן. סופי? לא בטוח. טוב, כרגע. בסדר. אחר כך תתבונן בזה עוד פעם, בסדר? בסדר. אוקיי, מה חשבת שרצית ומה... בוא נבדוק מה אתה רוצה. אז מה שאני רוצה זה... אולי אני רוצה ליהנות משתי הדברים. אולי אני רוצה גם לא להתאמץ, וגם ליהנות כאילו שהתאמצתי. נכון, רגע, בוא תגדיר את זה אחרת. אולי אני גם רוצה ליהנות ממילוי החיסרון וגם לא לחוות את החיסרון ולכתחילה. בדיוק. תעשה לא, רק אל תגדיר ולהתאמץ, לא פנוע להתאמץ. בסדר. אני גם רוצה לחוות את תחושת הכאב של מילוי החיסרון. אוקיי. אחר כך. וגם אני רוצה לא לחוות את החיסרון ולכתחילה. אוקיי. נכון? נכון. עכשיו השלם זה אפשרי, זה הגיוני מה שהוא אומר. הרבה אנשים מבקשים, אומרים, הוא אומר שהוא חושב שהוא מנתח, הוא אומר, אני רוצה גם ליהנות. אני רוצה גם ליהנות ממילוי החיסרון. הוא אומר, תראה, כשיש לי חיסרון, זה רע לי. כשהחיסרון שלי מתמלא, זה טוב לי. הוא אומר, אני רוצה תביא אותי למצב שאני גם יכול לקבל את ההנאה של מילוי החיסרון בלי שיהיה לי קודם חיסרון. רגע, זה מה שהוא רוצה. הוא אומר שיהיה מילוי בלי חיסרון, אבל... זה מה שהוא רוצה, רגע, זה מה שהוא רוצה. לא, אמרנו לא לסבול זה, הוא רוצה לא לסבול וגם ליהנות. לא, הוא רוצה את המילוי
נכון. מילוי זה חוסר. לא, אז הוא רוצה, זה מה שהוא רוצה. הוא רוצה, הוא רוצה. עכשיו מה אנחנו עושים? בודקים, זה אפשרי. אולי זה לא אפשרי. אולי. עכשיו בוא נחשוב בהיגיון. בוא נניח שגילינו שזה לא... טוב, אחר כך נבדוק מה קורה. אם גילינו שזה לא אפשרי, סן, נדלג שנייה, אם גילינו שזה לא אפשרי, אפשר לבדוק אם זה אפשרי בלי שכל. כשאתה בודק אם זה אפשרי בלי שכל, אז קיבלת, אז אתה לא צריך את זה מלכתחילה. השופר. אבל בוא נתחיל מההתחלה עכשיו, מההתחלה. אוקיי. מההתחלה נתחיל. אני רוצה ליהנות ממילוי חסרונות, בלי שיהיו לי חסרונות. אוקיי, עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי. איך בודקים אם זה אפשרי או לא? איך בודקים? אתה יודע איך בודקים? ביחס למה זה אפשרי. לא, מה זאת אומרת ביחס למה? מה אתה מתכוון? זאת אומרת, כדי שזה יהיה אפשרי, תראה, אתה אומר... משהו אחר יהיה אפשרי, נכון? לא, לא, זה בפני עצמו. אוקיי. לא פנום אחר, זה. האם דבר כזה יכול להיות קיים או לא יכול להיות קיים? זאת השאלה. אתה מבין מה זה? הוא רוצה ליהנות, הוא אומר, אני גם רוצה לאכול את העוגה, וגם שלא יהיה יחס למה, בסדר? וגם להשאיר את השאלה. בסדר, בוא נבדוק. אוקיי, עכשיו, איך בודקים אם זה אפשרי או לא? איך בודקים? שואלים האם זה אפשרי. כן, שאלנו. ואיך איך נבדוק, איך נדע? יש דרך. מה הדרך? דרך. מישהו יודע איך בודקים? איך יודעים אם אפשרי או לא אפשרי? יכול מה הוא רוצה קודם כל. לא, הנה, בדק, אמר, אני רוצה את ה... למה אתה רוצה? לא, זה משהו, למה? כי זה, למה אתה רוצה את זה? כי זה הכי טוב. זה תשובה כאילו. זה טוב הייתי כמעט. יש בדרך שלו. יכול להיות תשובה כאילו. אלוהים הוא הכל, הוא מלא. רגע. הוא עושה לעצמו נפרדות כדי לשחק. רגע, תעצרו. הוא הגיע למשהו די פנימי בעיקרון, יחסית. הוא הגיע לקטע, אני רוצה ליהנות ממילוי חסרונות בלי החסרונות קודם. אני רוצה להתאהב בלי לפחד, לא לי, בלי לפחד מהלבד. בסדר, בסדר. עכשיו בוא נבדוק אם זה אפשרי או לא. עכשיו, אז איך אנחנו בודקים? אפשר להמחיש, לא? מה? אז קודם כל אנחנו מפשיטים את זה. אוקיי. שנייה, תסתכל. בן אדם אומר, אני רוצה ליהנות מהאכילה, בלי להיות רעב. עכשיו, אז איך בודקים אם זה אפשרי או לא? קודם כל מוצאים את מהות התהליך. מהות התהליך זה ליהנות ממילוי החיסרון בלי שיהיה חיסרון קודם. עכשיו זה הגענו. קודם כל הולכים למקרה הכללי, מפשיטים את זה. עכשיו, כאילו, עושים את זה לנוסחה כללית כזאת. אוקיי, עכשיו השאלה היא, האם תיתכן מציאות שבה תהיה כזה דבר כן או לא? אני חושב שכן. אוקיי, אך נדע. אתה חושב שכן? אפשר לחשוב על דבר כזה. אתה בטוח שאפשר לחשוב? רגע. אתה יכול לחשוב על זה, תרכז. אתה יכול לדמיין את זה, אבל תקשיב טוב, יש דברים שאתה יכול לדמיין אותם, אבל לא ב-100%. כי הם יכולים להיות רק 50%. זאת אומרת, הם לא באמת יכולים להיות. זאת אומרת, זה שאתה יכול לדמיין את זה, האם אני יכול לדמיין את זה 100% או אני יכול לדמיין את זה 50%? בוא נשאל ככה, אתה משוגע לחוות את זה? ב-100%? אם כן, אין שאלה. תחווה את זה 100%, סגרנו את העניין. אתה אומר, לא, אני יכול לדמיין את זה, אבל לא יכול לחוות את זה 100%. זאת אומרת, אתה לא יכול לדמיין את זה עד הסוף. נכון? נכון. תסביר. למה? לא, תסביר את זה. זאת אומרת, אתה אמרת, אם אני יכול לדמיין את זה, יש אופציה שיהיה קיים. כן. אבל אני אומר, אתה יכול לדמיין את זה ברמה מוגבלת, אתה לא יכול לדמיין את זה ב-100%. אוקיי. תסביר את הנקודה הזאת. זאת אומרת, אם זה באמת אפשרי, הייתי יכול לדמיין את זה כל כך... לא, אני לא אמרתי את זה. לא אמרתי. אוקיי. אתה אמרת טיעון. אמרת, אם אני יכול לדמיין את זה, כנראה שיש אופציה כזאת. אוקיי. ואני הראיתי לך שאתה כרגע לא יכול לדמיין את זה ב-100%. אתה יכול לדמיין את זה ב-50%. אוקיי. ולכן זה אומר שאתה לא יכול כרגע לדמיין את זה ב-100%. אתה לא יכול להגיד, הנה, אני יכול לדמיין את זה. אוקיי. אתה יכול לדמיין את זה ב-50%, לא ב-100%. אז אם... כי אם אתה יכול לדמיין את זה ב-100%, פשוט תחווה את זה. תחווה את זה. אתה עומד בלי רצפה. לא, זה יותר קל. אתה אמור לדמיין את זה. אתה חווה מילוי של רצון. תקשיב, הוא אמר שהוא יכול לדמיין את זה, זה מה שאני מראה לו, שהוא יכול לדמיין, לא, אבל... אני לא יכול לדמיין את זה גם. אתה לא יכול לדמיין את זה? אז איך אתה מדבר על זה? אני לא מדבר על זה, ותדמיין שזה נשאר שחור ונשאר לבן.
אז אתה יכול לדבר על זה, אתה יכול אפילו לדמיין את זה, אבל אתה יכול לדמיין את זה? אתה כאילו מה שיכול באותו רגע, באותו מקום? אתה יכול כאילו לנסות. מה? אתה לא יכול לדמיין, אתה לא יכול לראות, הנה, זה רק שחור, רק לבן, באותו רגע. אי אפשר שחור או לבן? יפה, עכשיו בוא נתחיל מההתחלה, אוקיי? עכשיו, מה אתה רוצה אמרנו? אתה הבנת? אתה יכול לדמיין את זה, אבל אתה לא יכול לדמיין את זה באותו מקום, באותו זמן. זה הכל מזכיר. אני לא שמעת את זה ממני. כי אדום, אולי דיברת את זה, אבל לא סופר. לא, דיברת על החתול המת, כן. אדום, דיברנו על החתול. אני מסביר. לא, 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 לא מעניין, לא מעניין, לא משנה. אנחנו פה נגד חתולים מתים. רק חיים. בר חתולים מתים. טוב, עכשיו בוא נתקדם. אז למעשה מה שאני רוצה זה את היכולת... מה שתדייק, מה שאני חושב שאני רוצה. מה שאני חושב שאני רוצה. איך תדע מה אתה רוצה? כן. אז מה שאני חושב... תזכור. זה רציני, זה לא סתם. זה רציני. בסדר. כשאני אומר אני רוצה, כמובן... לא, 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 אל תתכוון, תגיד. אוקיי, אני חושב שאני רוצה את היכולת לתאר מציאות כזאת ב-100% ש... אפשר גם ליהנות ממילוי חיסרון, מבלי לחוות את החיסרון. אפשר. עכשיו בוא נברשם, איך אנחנו בודקים אם זה אפשרי או לא? איך אנחנו בודקים דבר אפשרי או לא? על ידי שאנחנו בודקים מה מהות הדבר, מה מהותו. בוא נבדוק מה המהות של חיסרון, מה המהות של מילוי. בוא ננסה להיכנס פנימה לתוך החוויה של המילוי, לתוך החוויה של החיסרון, לתוך החוויה הזה, ניכנס פנימה. ובוא נראה האם... ובוא נראה אחר כך האם אפשרי לחבר אותם. אבל האם... יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. כאילו, האם השאלה היא בעצם, האם זה דבר שנמנע מצד עצמו או לא? האם יש מקום לדבר על מילוי אם אין חיסרון? זה מה שאנחנו בודקים. זה מה שאנחנו בודקים. תקשיבי, אם היית בטוחה, לא היית שואלת. נכון? נכון? אבל שאלת עכשיו. התכוונתי להגיד שנתם את זה. התכוונת, מרגישה שאין פירושו אולי יש. עכשיו, למה תמיד יהיה לך ספק? כי כל הפלפולים הם בשכל. ואולי השכל שלי טועה וזה אפשרי בכל זאת. מה את יודעת? לכן אתה לא יכול להיות בטוח, כי השכל, אתה אומר, נכון, אבל אולי השכל שלי טועה. מה אני יודע? עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא נסתכל. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים תודעה, ישות, איקס, תודעה, שבתוכו אנחנו מכניסים מילוי, כן. ללא חוויית החיסרון. אוקיי. נכון? נכון. עכשיו השאלה אם זה אפשרי או לא. עכשיו הוא אומר שזה לא אפשרי. אבל אני אומר שזה כן אפשרי, למה? הוא אומר שזה לא אפשרי, זה צריך להגיד שכן. נכון. חוקי הז'אנר, כמו הבדיחה שסיפרתי. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו בוא תסתכל. מה זה, בוא נבדוק מה זה חוויית מילואים. בוא נבדוק מה...